הגענו אם כן לרמת הבידול הגבוהה ביותר שקיימת בתוך הדאטאבס, זו הסנקשוט, שהיא בעצם קובעת לי שכל הנתונים שיקראו במהלך אותה הטרנזקציה, הם אלו הנתונים שהם נכונים לתחילתה של הטרנזקציה, בזמן ההתחלה. כל שאר הקונקשנים שיעדכנו נתונים אלו, פותחים להם raw versioning חדש, נפרד, מקביל, על מנת לעדכן את הנתונים שם, מבלי להפריע טרנזקציה אחת לחברתה. איך אנחנו עושים זאת ואיך אנחנו עובדים במוד של סנאפשוט? שימו לב, על מנת לעבוד במוד כזה, אנחנו צריכים להגדיר הן הגדרה ברמה של הדאטאבס, והן הגדרה ברמה של הטרנזקציה. ברמת הדאטאבס אנחנו צריכים לעשות alter database להדליק את ה-allow snapshot isolation. כדי לעשות זאת ברמה של הדאטאבס אנחנו צריכים לסגור ראשית את כל הקונקשנים. set single user with rollback immediately. סגרתי את כל הקונקשנים ואז אני יכול לפנות ולבצע את alter database allow snapshot isolation on. תדליק לי את האפשרות לעבוד ברמת בידול של snapshot. נריץ גם את זאת. ואחר שביצענו זאת, אנחנו כבר יכולים לאפשר למשתמשים נוספים להתחבר לתוך הדאטאבס מולטי-יוזר. Alter Database Snowflake Set מולטי-יוזר, F5 אנחנו מריצים, ואנחנו כעת ערוכים לעבודה בסנאפשוט לבל. זה עצמו. אנחנו פותחים טרנזקציה, מסמנים שהיא תהיה סנאפשוט, בגין טרנזקשן, ואנחנו שולפים נתונים את כל הרשומות בהם first name שווה ננסי. אנחנו מגלים שיש לי שלוש שורות כאלה בתוך הטבלה, הנוט שלהם כרגע ריק, ובמקביל נפתחת לה טרנזקציה אחרת. תוך כדי ביצוע של הטרנזקציה מתעצמו, נפתחת טרנזקציה אחרת, שוב פעם מתחברת לתוך בסיס נתונים נוטווינד, עושה קונקשן חדש, וזה מצליח, ומציינת שהטרנזקשן איזוליישן לבל שלנו הוא סנאפשוט, מפותחת טרנזקציה ומעדכנת לנו נתון בתוך הטבלה עצמה. שימו לב להפתעתנו הרבה, האישור התקבל. One rows affected, אין לנו כאן נעילות. אתה רוצה לעדכן הנתון? בבקשה, תעדכן. אתה רוצה לבצע לו גם commit? הקומיט מתקבל. Commit completed successfully. הכנסת כאן נתון חדש, עדכנת רשומה חדשה לעובדת מספר 1, זוהי ננסי, עדכנת לה בתוך notes string חדש. האם הטרנזקציה שנמצאת מצד שמאל רואה נתונים אלו? הטרנזקציה שנמצאת מצד שמאל עדיין חיה בעולם שלפני העדכון של הטרנזקציה החדשה, עדיין חיה בעולם כפי שהוא היה נקבע בשורה מספר 292 בתחילתה של הטרנזקציה, ולכן כל שליפה חוזרת ונשנית של הנתונים הללו של עובדת ננסי עדיין מציג לי נוט שווה 0. היכן נשמר הנתון הזה? זהו ה-raw versioning שלנו. נשמר לנו כאן את הנתון הזה בצד, אבל הוא לא מפריע לטרנזקציה אחרת. אני יכול להתחיל עוד טרנזקציה נוספת במהלך ביצוע של הטרנזקציה מצד שמאל. הפעם אני מכניס dirty reads, כי אני מבצע עליהם rollback, וגם אותם אנחנו מריצים, וברור לנו שכשם שהקומיטים לא נכנסו, כך הרולבקים עצמם, המידע המלוכלך לא נראה, והטרנזקציה מצד שמאל חיה לה בעולם שלפני ביצוע העדכונים האחרונים, והיא לא רואה אותם, וגם כאשר היא מסתיימת, היא עדיין לא רואה אותם.